מר אלווה? כסף על רכב גנוב נכנס לחשבונך? נו מה, אתה לא זוכר שב-AIG משלמים תביעות כל כך מהר עוד לפני שהרכב נגנב? אבל אותו רכב יגנב? חייבים לשמור על אותו. חייבים סנדל. מה? מה קשור סנדל? לילה טוב, אסי. בוקר טוב, אלברט. איך ישנת? חצי קלאץ', אבל לפחות לא גנבו לנו אוטו. גם במקרה גניבה, AIG משלם את תביעות הכי מהר בישראל כבר 11 שנים ברציפות. סליחה, מר גנב, איך יורדים מפה? עושים את זה טוב יותר.